אז אודי, אתה יכול לפתוח עם דן את היום הולדת עם נילי תרשה. כן, אני מצטערת, אני אשמה. מה זה? אוקיי, אנחנו נעשה לכם אחרי זה שידור פרטי. בכל אופן, אני רוצה לאחל המון המון מזל טוב לדן. דן, מי שלא מכיר, זה דן הביישן, אז בנות, אם הוא לא מזמין אתכם לרקוד, תבואו ותעשו לו פרצופים, כי הוא פשוט תציקו לו, לא, הוא לא באמת ביישן. והוא רקדן מדהים וכיפי, ויש לו אישה מדהימה לצידו שהיא באה לפה פעם ואף פעם, ואני לא מחבבת אותה על זה, אבל אני סולחת לה כי היא כזאת מהממת. מה עם לילך אבל? ולילך! סתם, המון מזל טוב, ו... Okay, me and myself, and I got it.